תתחילו להדליק, יא זונות. עוד אחת. חכה. בן זונה. וואי, עוד אחת. תדליק שחר. תן לי גם. חייב. תדליק לי. וואי. מהר. יא בן זונה. שלי יצא יפה, תסתכל שורה. שר, לך קח את שלך. תדליקו לשי. רגע. זה מה שיופי, אני עושה מקרוב. תחזיק על רגע. אנדרי, תזוזו כולם. זוזו. חכה, אני אצלם. קוסמת. וואי, איזה חיה. אני מצלם. וואי. איזה חזק. אל תזרקו כלום. איזה בן זונה. הנה הוא שם. שלא יראו אותנו, שימו כובעים, אני יודע מה. שימו כובעים או משהו. יאללה. טעות יצאתי מזה ולא שמעתי את זה. יאללה בוא, אני מצלם עדיין. חכה. בגלל הבקבוק שלך נראה שבאתי את האצבע. איזה בקבוק? רעדתי בו. אז זהו, זה התקבע עוד שנייה. איזה יפה זה היה אחי, בואו. בוא, עכשיו אני מצלם את כולם. הגיבורים. נו. תרושי. אני. אין עליו. יאללה, אני שומר.